מה אתה אומר על הפשלה של סיוון כהן וחדשות ערוץ 10? לא יאמן. לקחת אגדה אורבנית ולהפוך אותה לאייטם מרכזי. מביך. זאת לא עיתונות מקצוענית. צודק, חובבנות לשמה. היא הייתה חייבת לעשות טלפונים, לבדוק בשטח. נכון, רואים שאין לה ניסיון. אני לא מבינה מה הייתה הבעיה לפבריק אייטם בצורה יותר אמינה ויותר יצירתית. לא פלא שאלו עליה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות, האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שתסקר במקצועיות ובלי לתפוס צד את הבחירות שהוקדמו, מתחילתן ועד נאום הפרישה של ביבי. ונפתח מכמה ידיעות. המטה ללוחמה בטרור הוריד את רמת הזרת המסע ליוצאים לטורקיה בטענה שכיום היא מקום בטוח יותר. עקב ההסתערות המחודשת הצפויה של התייר הישראלי, העלו קציני הביטחון הטורקים את רמת העזרה במלונות הכל כלול. ה-CNN חשף כי ארגון אל-קאידה הצפין הנחיות לסדרת פיגועים בקלטות פורנוגרפיות. אחד התחקירנים אמר מי היה מאמין שבקלטת הנושאת את השם שתי פצצות ותאומים גבוהים יהיו הנחיות לפיגוע. ביקורת על דברי ראש השב"כ לשעבר יובל דיסקין שכינה את ראש הממשלה בנימין נתניהו ואת שר הביטחון אהוד ברק משיחיסטים. מלשכות השניים נמסר, נתניהו וברק אינם משיחיסטים ולכן לא ציפו למתקפה מצד החמור הלבן. אז תודה לך נתן גבע על הממתק השבועי שחשפת בפנינו, פנסיון לשיקום סחלבים. בשמחה. ואל תלך כי עכשיו הפתעה. כמה פעמים נחוות מטיפת שמן שקפצה לכם על היד כשהכנתם שניצלים. כמה פעמים הסכין פצעה אתכם באצבעות כשחתכתם חציל. לי זה קורה כל הזמן, ולכן מצטרף אלינו יובל דיסקין, לשעבר ראש השבק, והיום בין השאר מומחה להבטיחות במטבח. התקדם, יפה. שלום. יובל, כמי שהסתכל לא פעם לסכנה בלפן של העיניים, בוא תציל את עם ישראל מאסון. אנחנו מדברים על אסונות מטבחיים בלבד, וכמי שהרג לא מעט מחבלים, גם עם סכני מטבח, אני יכול לענות לך על כל שאלה בנושא. מהי הסכנה מספר אחת במטבח? זאת לא איראן, כמו שמנסים לספר לנו, אלא ארון. ולא מהסוג שאני הכנסתי אליו מחבלים בדרכם האחרונה, אלא ארון המטבח, ליתר דיוק דלתות הארון. למה בעצם? צריך להיזהר כדי לא לדפוק את הראש. נתן, בלי לנחש, בשביל זה הבאתי מקצוען. צריך להיזהר כדי לא לדפוק את הראש. כמו שלדוגמה בלבד, ביבי וברק עומדים לדפוק אותנו מול איראן. כל דקה בעת משאירה את דלת ארון המטבח פתוחה, זו דקה בעת יכולה לפתוח את הראש. שומעים שאתה מדבר מתוך ניסיון. אני קיבלתי לא מעט מכות בראש בחיי, ולכן אני ממליץ בחום, כמו שנוהגים בזירה הפוליטית בטהרן, לסגור את הדלתות. זה מרגיע אותם. היית ממליץ על סגירת דלתות גם לאנשים שעבדת איתם? לא חושב שזה המקום להתעסק בדלתות שביבי וברק רוצים לסגור או להתפרץ דרכן. מקסימום על הדלתות המסתובבות בעסקת גלעד שליט, דרכן השתחררו לחופשי מחבלים שאני הרגתי. תודה לך יובל. ועכשיו בואו נדבר על בחינת הבגרות המפחידה מכל הבחינה במתמטיקה, שבקרוב ייבחנו בתיכוניסטים לחוצים. כדי לתת להם טיפים לשקט נפשי וללמידה אפקטיבית, אני רוצה לפנות אל יובל, כמובן. התקדם מהמטבחים, יפה. ובכן יובל, כמי שעמד באין ספור רגעי לחץ, איך אפשר להרגיע את התלמידים ההיסטריים? התרגיל הכי בסיסי במתמטיקה מזכיר לי את הדרך בה אני רואה את הכלכלה האיראנית. איך? משוואה עם נעלם אחד. אז איך בכל זאת תוקפים את הבעיה? אני לא חושב שצריך לתקוף. אבל אז הם ייקשלו. זה מה שאני אומר מלכתחילה, ביבי וברק ייקשלו. אבל מה עם התלמידים במתמטיקה? שיהיה להם בהצלחה. תמיד חושב חיובי. מיכל, נשאר זמן לפינה שלי על חופשות קיץ? כן, הרי הקיץ כבר דפק לנו על החלון, וזה הזמן להתחיל לתכנן לאן תשים, נכון נתן? נכון, ואני רוצה... להקשיב ליובל. תאילנד, אוסטרליה, בריטניה, ארצות הברית, כפר סבא, כל מקום שבו אפשר... תן לי לנחש, להרוג מחבלים כמו שאתה עשית במשך שנים.
מעניין שאתה בוחר להזכיר את זה, אבל אני דיברתי על... מקומות בהם אנשים כמוך יכולים להעביר ביקורת לגיטימית על הממשלה המכהנת בכל נושא. את אמרת. ולמי מתאים לנסוע לכל היעדים שהזכרת? ביבי וברק כמובן. למה דווקא הם? כדי שיטוסו לנו כבר מהעיניים. שבועות מספר לאחר שהובסה בפריימריז על רשות קדימה, הודיעה ציפי לבני על פרישתה מהמפלגה ואף התפטרה מהכנסת. בקדימה נפרדו מלבני ומסרו שהם מצטערים על החלטתה. ארצות הברית הציבה במרחק של כ-300 קילומטרים מאיראן מספר מטוסים מסוג חמקן. מזכיר ההגנה האמריקני אמר בתגובה, בטהרן לא צריכים להתרגש, עובדה שכבר לפני 3 שנים הצבנו בבית הלבן חמקן והוא לא עושה כלום. מושב הקיץ של הכנסת נפתח, אך נראה שהפור נפל והבחירות יוקדמו בחצי שנה. איתנו באולפן איש יחסי הציבור פרדי ספין, ערב טוב לך. ערב מנצח. עברה תקופה מרשימה של כמעט 3.5 שנים מהבחירות הקודמות. האם השתנו כללי המשחק? בוודאי. אנחנו לא ניתן למה שקרה ב-2009 לחזור שוב השנה. אנחנו? זאת אומרת אתם. אלא מי? הבוחרים. אוי, אלחנה, נתן, איבי. זה אולי לא נראה לך כרגע, אבל ב-2009 עשינו הכל נכון. ממשלת השמאל המתוכננת הייתה על סף הקמה, למעט בג אחד לא מתוכנן שהרס לנו את כל העבודה. איזה בג? ציפי לבני. מי שמע על פוליטיקאי שנותנים לו ולא לוקח? מה עם כללי המשחק? לא ראינו את זה מגיע. ראשים נערפו, לקוחים הופקו. אנחנו מוכנים. את מי אתם מריצים השנה? שאול מופז, יאיר לפיד? את הכנסת. כולה? כל ה-120. בינתיים עוד לא קבענו את ההרכב, אבל... איך זה אפשרי? בוא נבחן את הבחירות לאחור. מתי בפעם האחרונה ראית הממשלה מסיימת את הקדנציה שלה במלואה? אי שם בשנות ה-80. בדיוק. קצת לפני שספין הפקות נוסד. ומאז, כשנוח לנו, אנו מפרקים ומרכיבים מחדש. זה לא תמיד מוצלח, אבל זה תמיד... אנחנו. תן לנו דוגמאות לנגיעות שלכם. בבקשה. 2006. הגמלאים עם 7 מנדטים. הגיוני. המהפך הללי ב-1996. כשכולם היו בטוחים שפרס מנצח את ביבי. בדיוק. הרי רק ניסיון כמו שיש לנו יכול לגרום ל-7 מיליון ישראלים להאמין שפרס יכול לנצח. הגיוני. הגיוני. אז מי ינצח בבחירות הקרובות? עוד לא החלטנו, עוד לא גיבשנו אסטרטגיה, אבל אנחנו עובדים מסביב לשעון. אז אחרי הגמלאים והמהפך, אולי תעשו שלפיד ינצח. מצטער, רונית, אבל המשרד שלי צריך לשמור על מינימום של רמת אמינות. כן. סיים בידיעה משמחת, הג'ודוקה אריק זאבי זכה בפעם הרביעית באליפות אירופה, לאחר ניצחון מרשים בגמר בו הפיל יריב גיאורגי. זאבי, שזכה לברכות אישיות מראש הממשלה ומנשיא המדינה, גילה שקיבל טלפון סודי גם מהרמטכ"ל, שהחמילו על אומץ ליבו, אך ביקש ממנו שבפעם הבאה שהוא זורק כך אזרח זר, שידאג לא לעשות זאת לעיני המצלמות. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. ושטוסו לנו כבר מעיניים. כבר מעיניים.